ليش العالم فيش عندهم عن أمية إنه يقوموا على إجريهم ويصيروا بني أدمين. متى يقبل نتقرر بنخليد شان احنا لا مفترين مش نفعل قبل لما نشينه. כולנו יש לנו חלומות להגשים, ואני רוצה להגשים את החלום שלי. האם אפשר לעשות משהו עם המציאות הזאת? אם אנחנו נמשיך כך, אנחנו נחיה עם הבעיות כל החיים, בעיות של קיפוח ואי צדק, וגם בעיות שבתוך האוכלוסייה, כמו סחר וצריכות. בדנו יקון אמני וחוב ויקון אמל וכולנו נקון בעיד וחדיו. אי אפשר לחיות ככה, אנחנו אמורים לעשות משהו בעניין. אני מאמין שמי שבאמת יצליח לשנות את המצב שלנו ביפו זה אנחנו, ואף אחד אחר מבחוץ.